מחיאות כפיים את עדית בן פורת. בוקר טוב לכולם. תרשו לי רק לקחת את השליטה לידיי. הנושא שלי הוא חשיבה מנצחת. 5 שנים הייתי עובדת סוציאלית, ניסיתי לשנות את העולם, ראיתי שזה לא כל כך הולך, התייאשתי קצת, הלכתי לנוח בעיתונות, ואחרי 12 שנה בעיתון מעריב ואחר כך בחיים אחרים, בכל זאת החלטתי שהדבר שבשבילו נולדתי הוא לשנות את העולם. ב-15 השנים האחרונות אני עוסקת בנושא שנקרא ניהול תודעה. אני מלמדת קורס שנקרא אבטאר, שזה אחד הקורסים הטובים ביותר על הפלנטה לנהל את התודעה שלנו. ויש לי ליין שלם של מוצרים שנקרא חשיבה מנצחת. כי החשיבה שלנו באמת מנצחת, ולא רק החשיבה, ואני אסביר. וכי מה שאנחנו רוצים לסגל לעצמנו זאת חשיבה מנצחת. אנחנו רוצים לסגל לעצמנו חשיבה מנצחת בין במישור העסקי, בחיי העבודה שלנו, אם אנחנו מנהלים, אם אנחנו אנשי מחירות, אם אנחנו אנשי שיווק, ובין אם אנחנו, בחיים הפרטיים שלנו, אנחנו רוצים כהורים שתהיה לנו חשיבה מנצחת, כבני זוג חשיבה מנצחת, ובכל צורה שאנחנו חיים את החיים שלנו, אנחנו רוצים לסגל לעצמנו חשיבה מנצחת. אז רבי נחמן מברסלב אמר, אתם נמצאים היכן שהמחשבות שלכם נמצאות, ודאו שהמחשבות שלכם נמצאות היכן שאתם רוצים להימצא. וזה משפט קסום, רובנו מרגישים שהמחשבות שלנו קורות לנו. כי זה קורה כל כך מהר, זה דפוס כל כך אוטומטי, שאין לנו תחושה שאנחנו באמת מנהלים את ההצגה הזאת. אבל אחד הדברים שאני רוצה להדגים לכם היום, זה שאנחנו אלה שמנהלים את המחשבות שלנו, ואנחנו אלה שמנהלים את תשומת הלב שלנו. תשומת הלב זאת אנרגיה יוצרת. המקום שבו אנחנו ממקמים את תשומת הלב שלנו הוא זה שגורם לדברים להיווצר שם, ועדיין מעט מאוד מאיתנו יודעים מה לעשות עם זה. אוקיי, האמונות שלנו יוצרות מציאות, איך באמת משנים אמונה. אבל אני רוצה לדבר קודם כל על הדבר הזה שאנחנו בכלל רגילים לקרוא לו מציאות. אז אפרופו העניין הזה של המציאות, ומה זה הדבר הזה שנראה לנו נורא קשיח, נורא מציאותי. כן? אנחנו רואים פה שני פרצופים? יפה. אנחנו רואים פה קד, פמות או גביע? מה יש פה באמת? ואני רוצה להגיד לכם שמה שיש פה זה דף לבן וכתם שחור, אוקיי? אז מאיפה באים לפה הפמות והפרצופים? מאיפה הם הגיעו? ממשהו שאנחנו מכירים. אנחנו, בקיצור, לא ניכנס עכשיו עם זה מהזיכרון או מהדמיון, או אנחנו משליחים את זה לשם. עכשיו, זאת אומרת, אנחנו, המציאות היא בעצם, יש פה עוד טריק נחמד, אבל באמת, באמת, באמת מה שיש פה, זה מה שאנחנו שמנו שם, וברגע ששמנו שם, אנחנו מאמינים לזה. ומה שאנחנו ממקדים את תשומת הלב, הוא מתגשם. אנחנו צריכים להיות פרו-אקטיביים בחשיבה שלנו, לא לחכות מה יהיה בחוץ ואז להרגיש מה אנחנו מרגישים ואז לחשוב מה אנחנו חושבים, אלא להפך. לחשוב מה שאנחנו רוצים לחשוב כדי להרגיש מה שאנחנו רוצים להרגיש, כי אז יהיה מה שאנחנו רוצים שיהיה. אתם מוזמנים לקחת את זה איתכם, אתם מוזמנים לעשות את זה בכל מקום, זה שינוי תדר באינסטנט, כל אחד יכול לעשות את זה, לא צריך בשביל זה אפילו זמן, כלומר התירוץ, אני מנהל חשוב ועסוק, הוא לא תירוץ. אתם נמצאים במקום שבו נמצאות המחשבות שלכם, תוודאו שהמחשבות שלכם נמצאות במקום שבו אתם רוצים להיות, ורק אתם עושים את זה. דרך הדעת נותנת הרצאות בתחום הזה של חשיבה מנצחת, גם לקהלים פרטיים וגם לארגונים. יש לנו חשיבה מנצחת למחירות, וחשיבה מנצחת לשיווק, וחשיבה מנצחת לשירות. יש לנו חשיבה מנצחת לבריאות. יש לנו אינטליגנציה הורית, יש לנו מגוון של הרצאות וסדנאות. כלומר, תודה רבה לכם, היה כיף לדבר איתכם, שיהיה יום נהדר לכולנו.